אהלן לכולם, קוראים לי אביטל בר, יוצרת תוכן ופרסומות עם AI לעסקים, וגם מלמדת איך עושים את זה בקורס הדיגיטלי שלי. והייתי צריכה באמת בן אדם שיסביר לי ויראה לי איך עושים קמפיינים, כי הייתי צריכה באמת למכור את הקורס שלי ולא ידעתי באמת איך לגשת לזה. לרועי הגעתי בהמלצה, ואני פה כדי להמליץ באמת על הקורס הדיגיטלי שלו, פרסם זאת בעצמך. קורס באמת מעולה, פרקטי, ממש מראה לכם שלב אחר שלב איך עושים קמפיין מאפס. ואם אתם מסתבכים או פתאום לא מבינים משהו, רועי תמיד שם כדי לענות על שאלות, תמיד זמין. הוא עזר לי בטירוף עם הקמפיין, וכבר ראיתי מחירות מהקמפיין שעשיתי, נטו מהלמידה מהקורס שלו. הוא מעביר את זה בצורה כלילה, כיפית, והיה לי סופר כיף ומענה ללמוד. בהתחלה חשבתי שזה מאוד מאוד מסובך, וכבר העדפתי לקחת קמפיינר, אבל באמת הקורס הזה גרם לי להבין שזה הרבה יותר פשוט ממה שזה נראה. אתם לא לבד גם בכל הסיפור הזה, הוא תמיד שם לענות לכל שאלות, הוא באמת בן אדם מדהים, והכמות ידע שלו היא מטורפת, ובאמת אני רוצה להגיד תודה רבה לרועי, ואתם חייבים לקנות את הקורס הזה. כל בעל עסק לדעתי חייב לדעת איך לעשות קמפיינים בעצמו, ורועי זה לגמרי הכתובת, ובהצלחה לכולם.